מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג כשרות לפסח, גלילות מצה במילית של שוארמה ביתית עם בצל מקורמל ופרגיות צרובות על מחבת. בקלי קלות גם אתם יכולים להכין מלא מתכונים טעימים וקשרים לחג. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה שוארמה בתוך מצה מגולגלת, ככה גליליות של מצה עם מילית של שוארמה. וכך, יש לי כאן פרגיות, נתחים גדולים, אתם יכולים חתוכים כבר, מה שאתם מחליטים. עכשיו את השוארמה כמובן אפשר לאכול גם ללא הגליליות, אוקיי? פפריקה חריפה מעט, שיהיה לנו פיקנטי. פלפל שחור גרוס, מה שיש, מעט של כורכום לטעם ובריאות, גם צבע יפה, פפריקה מתוקה כחצי כפית, תבלין שוארמה, אל תשימו הרבה, זה דומיננטי, בערך כחצי כפית, שמן זית, כף, שתיים בערך. עכשיו אני מערבבת את הכל ככה היטב, אפשר להכין את זה מראש, להשרות את הנתחים ככה בתוך המשרה מראש כמה שעות, לילה קודם, חצי שעה קודם, או למי שאין זמן שאכין במקום. אז אני מערבבת היטב, כל הנתחים יצופו. השארתי בכוונה קצת שומן בפרגיות, כי הרי שוארמה שמים לה שומן כבש, ומכיוון שאני כרגע לא אוסיף שומן כבש, אז זה ייתן לי קצת שומן, וגם זה נמס ככה, ואפשר לשפוך את השומן מהמחבת החוצה, אוקיי? אז זה מוכן. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת רצוי מחבת פסים, זה ייתן לכם מאוד מאוד טעים. מחבת פסים נותן מין טעם של צריבה כזו, דומה על האש או על גריל, וזה מאוד מאוד טעים. אז רצוי למי שאין, מחבת פסים רגילה, שמן זית כמובן טיפה. המחבת חמה, אני רוצה אותה כך, שהיא תהיה חמה. אני מניחה את הנתחים, לא להעמיס יותר מדי, אני מחכה שזה יקבל צבע, אני בערך אתן לזה כ-6 דקות של צריבה ביחד משני הצדדים, אוקיי? אז עוד מעט נהפוך. אני מפזרת מעט של מלח, אפשר גם בתוך הקערה כבר לתת להם מלח, לא חייב לפזר אלא לערבב עם התבלינים. מה שמוכן אני הופכת לצד השני לעוד איזה 3 דקות בערך. אם יש לכם מכסה כזה אז עדיף ככה, זה גם לא ישפריץ וגם ככה ייתן לזה ככה עידוי על חום ככה יותר גבוה, ויבשל לכם גם יותר טוב מבפנים. מי שאין לו אפשר נייר כסף או מכסה כמובן, אוקיי? הוצאתי כבר חלק מהפרגיות בסיבוב הראשון, אני ממשיכה כך עם שאר הפרגיות שלי. דרך אגב, מי שלא רוצה, אין לו פרגיות, יכול להכין מחזה עוף, אבל לא 7 דקות, להקפיץ אותם ככה עם כל התבלינים בסביבות, נתחים חתוכים בסביבות, להקפיץ אותם בסביבות 3-4 דקות, לא לייבש אותם, אוקיי? בינתיים הכנתי 4 בצלים כלופים, אני תקף אחתוך אותם.
מעט של מלח על הפרגיות, כפי שאמרנו, או להכין מראש עם מלח. אוקיי, סוגרת. עכשיו את הבצלים שלנו אני חותכת, אפשר לרצועות אבל קצרות יותר, אז תחתכו כמה שיותר בצלים, זה יהיה לכם יותר טעים. אוקיי, רצועות קצרות, אז אפשר בין 4 ל-5, 6 בצלים ככה בינוניים. אז אני אמשיך ככה לחתוך ולהכין לי את הבצלים. בינתיים המצות שלנו מתרככות להם, שנוכל לגלגל. אז כך, למצות, אני לוקחת או נייר אפייה שהרטפתי, או פשוט מגבת לחה. הרטפתם, שחטתם. תיקחו מצות ככמות שאתם צריכים, למספר המנות. עכשיו, כדי להקל, אז אני פשוט בוצעת לחצי, ואחר כך יהיה לי פשוט, אני לא אצטרך לחתוך אותם. בזהירות, ככה אני מכינה, ואז ישר לגלגל, או שאחר כך אתם מרכיבים שלמות ואחר כך חותכים לחצי. עכשיו את אלה, את כולם אני פשוט לוקחת, מרטיבה מתחת מי ברז, אבל מהר מאוד, זה הכל ירטב לנו גם בין השכבות. הנה הרטפתי גם את זלה, אני שמה, וכעת אני אקח נייר אפייה או שוב מגבת, אם היא גדולה אז אתם יכולים לחטות מגבת לחה. הנייר שלי אני מרטיבה אותו במי ברז, ומניחה מעל, נותנת לזה ככה לנוח משהו כמו רבע שעה, עד שהמצות יותר רכות ואפשר לעבוד איתם. במידה וזה לא יתרכך, להרטיב אותם שוב מתחת מי ברס קצר, ואחר כך אנחנו בודקים שזה גמיש לגלגול. להמתין כמה דקות כמובן, לאחר שהפרגיות כבר מוכנות, החלק השני אני מוציאה כך לצלחת שלנו. יש מלא כאן שומן ונוזלים, אני אוציא את חלקם, אנחנו לא צריכים כל כך הרבה שמן. אוקיי, אז ככה אני שופכת חלק מהשומן, השארתי ככה איזה כפית מהשומן, אם זה חזה עוף ואין, אז תשימו כפית של שמן זית. עכשיו אני שמה את הבצלים, אוקיי, אני שמה לבצלים מעט של מלח, אפשר לשים את התבלינים ככה בסוף, לאחר שהבצלים שלנו יותר רכים, יותר שקופים. מעט של פפריקה מתוקה, מעט של פפריקה חריפה, מעט של קורקום, מעט של פלפל שחור, ומעט של תבלין לשוארמה. כל התבלינים אותו דבר, אוקיי? בערך רבע כפית.
אני מערבבת את הכל. אם אתם רואים שחסר פה שמן לטיגון, אז אתם מוסיפים. עכשיו הפטנט הזה זה מצוין, פשוט סוגרים, וזה מתבשל גם טיגון וגם על עדים, אז זה מאוד טוב. אז זה למי שאין שיחסה עם מכסה, או פשוט עם נייר כסף. עכשיו מה שאני אעשה, אני אקח את הנתחים. וכעת אני אחתוך אותם, אז מי שזה חם לו, אז שימתין כמה דקות, אני חותכת ככה לרצועות דקות, שאני אוכל אחר כך להקפיץ, להחזיר לבצל ולהקפיץ לכמה דקות. אפשר לבשל את זה 3/4 את הפרגיות, ואז כשאנחנו מקפיצים עם הבצל לעוד איזה 2-3 דקות, זה ימשיך לבשל והבשר לא יישאר חי. אוקיי, פרגיות זה בדרך כלל מאוד עסיסי, אז זה טעים. אוקיי, אז ככה אני אחתוך את כל הנתחים ונחכה לבצל לערבב מדי פעם. לאחר שהבצל שלנו כבר ככה יותר רך, אני מוסיפה את הפרגיות עם הנוזלים אם יש, וככה אני אקפיץ משהו כמו 2 דקות, ככה ערבוב, שהכל ככה יתחמם וייתן לנו טעמים טובים, וזהו. אז ניתן לאכול אותם כך, או פשוט למלא את הגלילות של המצה שלנו, או לאפות, או לטגן, וכמובן אין על טיגונים. אז כך כ2 דקות ונוכל להמשיך. עכשיו אני מכינה את הביצים לטבילה. יש לי כאן 2 ביצים שעוברת לתוך קערה. מוסיפה מעט של פלפל שחור, מעט של מלח, כרבע כפית. אפשר להוסיף פה כפית של מי ברז כדי שהבלילה תהיה יותר ככה קלילה ולא מאוד צמיחה. אז אני אוסיף ככף של מי ברז. הוספתי כף, מקשקשים היטב, אפשר להוסיף כאן תבלינים אם רוצים. בינתיים אני מחממת לי על כל גז רגיל מחבת. אני אקח מהמצות שלנו, המצות גמישות כפי שאתם רואים, כך אני רוצה אותם. בינתיים אני שמה שמן, מה שקשר לכם, לתוך המחבת, בערך 3 מילימטר גובה. אני אקח מהמלית שלנו, של השוארמה, עם הבצל, שימו כמה שאתם רוצים. אוקיי, לא יותר מדי, שזה לא יהיה יותר מדי יבה ויהיה קשה לגלגל. צורה זו ומה שאני עושה עכשיו, אני פשוט מגלגלת לרולדה בזהירות. אוקיי, מה שיצא החוצה להכניס. אז ככה אני מכינה את כל הרולדות שלנו. אז אני לוקחת את הגלילות שלנו ואני מגלגלת בתוך הביצה במהירות, מקפידה שהפתח יהיה כלפי מטה ומניחה כלפי מטה בטיגון,
במחבת שהמצה לא תפתח לנו. אז זה בערך 4 דקות של טיגון מכל הצדדים, להפוך לצד השני כשזהוב יפה, וזהו, זה תהיה לנו ארוחה מאוד טעימה. אז מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם פשוט תקבלו את זה קודה. אז תודה רבה, ונשתמע בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. כשרות לפסח יצאו חמות מהמחבת, גלילות מצה מאוד טעימות, במילית של שוארמה, שוארמה ביתית משגעת, צלויה על מחבת פסים מפרגיות ובצל מקורמל, בקלי קלות גם אתם יכולים להכין, מנה משגעת ומפנקת לכל המשפחה. באתר שלי גם מלא מתכונים טעימים וקשרים לחג, קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו, בתיאבון.